האם אריה דרעי מנסה להחזיר אותך או להביא אותך ליתר דיוק לממשלה? תראה, היה פה דבר מעניין. אני לא דיברתי עם אריה דרעי שנים. דיברנו פעם ראשונה כששבוע, אולי שבועיים אחרי תחילת המלחמה, הוא התקשר והציע להצטרף לממשלה. שיחה שנמשכה אולי 2, אולי 3 דקות. אחר כך הוא העביר את השיחה לאחד היועצים של נתניהו. ואתמול אני עוד הייתי ככה שקוע בתוך אס-אמס ארוך שקיבלתי. פתאום עודד פורר שישב לידי בכנסת ככה נתן למכה עם הכתף, עם ה... ואמר, איבט, תראה מי בא. הוא אמר, תראה איזה אורח יש לך. אז הרמתי עיניים, ראיתי את אריה דרעי, אמר שלום. לחץ יד, אני לא מחפש לריב, בטח לא עכשיו, תוך כדי מלחמה. אמרתי שלום, כל האירוע נמשך אולי דקה אחת, אולי דקה וחצי, אבל מכיוון שזה בעולם המליאה, זה צולם מכל מקום. וגם כל הפרגון שלו מהבוקר, דומני ברדיו קול חי. כן. לא אז מה, אין מאחורי זה? אין מאחורי זה תכלס? מה שאני יכול רק להבין מזה, שכנראה נתניהו הטיל עליו משימה להכניס אותי לממשלה ולקואליציה, ואני אומר, עוד פעם, לא צריך פה לא חיזורים ולא דיפלומטיה חשאית. מיום שמלחמה התחילה, אמרתי, אני מוכן להיכנס מתחת לאלונקה, אבל אני רוצה להיות במוקד קבלת ההחלטות. אני לא צריך לא הסכם קואליציוני, לא תקציבים ולא תקנים, כלום. אני רוצה להיות פשוט במוקד קבלת ההחלטות ולשאת גם באחריות.